כ-2000 שנה עם ישראל מתאבל על חורבן בית המקדש והיציאה לגלות. מספרים שכאשר נפוליאון כבש את מצרים, ערך סיור לילי עם בכירי המפקדים, והנה ראה בית גדול מפואר בראשו מגן דוד, עם אורות מעומעמים בתוכו, ונשמעים שם קולות של נהי ובכי, קינות. הוא נכנס והתפלא, ראה קהל גדול יושב על הרצפה עם נרות דולקים. כשראו אותו כולם מיד נעצרו, רב בית הכנסת ניגש אליו להתעניין ולכבד. שאל אותו נפוליאון, על מה אתם בוכים? אמר לו, היה לנו בית גדול, מפואר, בארץ ישראל, החריבו לנו אותו, שרפו אותו, בית המקדש. שאל אותו נפוליאון, ומתי זה היה? אני מוכן לעזור לכם. הוא היה בטוח שידברו על מספר חודשים, על שנה, שנתיים. אמר לו, זה קרה לפני כ-1700 שנה. נפוליאון פנה לסובבים אותו ואמר, עם שיכול להתאבל על עברו, זוכר את עברו, זה עם שיש לו גם עתיד. באוקטובר 2016 נערכה הצבעה בארגון אונסקו של האום, והוחלט שם ברוב קולות, 24 בעד, 6 נגד, וקרוב ל-30 נמנעים. אבל ברוב קולות הוכרע שאין קשר היסטורי בין עם ישראל לבין המקומות הקדושים בירושלים. אבסורד שאין כדוגמתו, וזאת בהתרסה מוחלטת כנגד התנ"ך וכנגד כל אדם בעל ידיעה בסיסית במה שנוגע להיסטוריה של עם ישראל וארץ ישראל. אבל יש בעולם שבטוחים שאם בארגון אונסקו, ארגון החינוך, המדע והתרבות של האום, כך הוחלט, כנראה שהם יודעים על מה שהם מדברים, ולא יודעים שהמצביעים שם הם מדינות ערב, סין, רוסיה שהצטרפה עליהם. אבל כאן, במקום שאנחנו נמצאים בו כעת, בירושלים של ימי בית המקדש הראשון והשני, ניתן לראות כאן ברקע את החומה הגדולה של הארמון מתקופת בית המקדש הראשון, ארמון מלכי יהודה. יש אפילו טוענים שזהו ארמונו של דוד המלך. וכאן אנחנו רואים את כפר סילואן, הכפר הערבי שנבנה על החורבות של אותה תקופה. אנחנו רואים כאן כבר את ההתחלה של הר הזיתים. ניתן לראות בין הבתים קבר מערה מתקופת בית המקדש השני. כך גם בהמשך אנחנו רואים כאן מתחת הבתים את הכוכים האלה, קברים מתקופת בית המקדש השני וכן הלאה, וכך בהמשך עד הר הזיתים שכולו עמוס היום בקברים עד תחיית המתים בעזרת השם. בהמשך אנחנו רואים את ההמשך עד אותם עצים שכאן באופק, ומכאן ניתן להבין את הכתוב בתהילים, ירושלים הרים סביב לה. ממש רואים כאן ירושלים של תקופת בית ראשון, בית שני, והיא מוקפת הרים מסביב. גם כאן אנחנו רואים באופק את ההר הזה וכן הלאה, כל ירושלים מוקפת הרים. כאן אנחנו רואים את הסלע הבסיסי שעליו בנו את האבנים של אותו ארמון של מלכי יהודה. כאן קריית השלטון, כל חדרי הממשלה באותה תקופה. רואים שהמקום כאן היה מאוד עשיר, בין השאר בזמנם לא היו בתי כיסאות במקומות פרטיים אם לא אצל עשירים מופלגים. וכאן חשפו הארכיאולוגים גם את האבן הזו ששימשה כבית הכיסא. היום אנחנו רואים רק חורבות של אבנים, אבל ניתן לדמיין כיצד נראה הארמון המפואר עם כל הקישוטים והפיתוחים והשערים, אבל אלה השרידים שנותרו בידינו לאחר חורבן הבית הראשון על ידי נבוכדנצר מלך בבל. כפי שהכיתוב הזה כאן מציין את הפסוק במלכים, וישרוף את בית השם ואת בית המלך ואת כל בתי ירושלים ואת כל בית גדול שרף באש. ומציינים כאן שבין החורבות של המקום הזה, פה ניתן לראות בציור את המקום המפוייח, גילה יגאל שילה חדר שרוף ששכבת אפר עבה מכסה את רצפתו, תחת איי המפולת נחשפו ראשי חיצים בשרידי רהיט עץ מפוחם שאותר בדגם תימורה. מקור העץ מסוריה והוא משמש עדות נוספת למעמדם הרם של תושבי הבתים. בתחתית השטח התגלו שרידיו של ארכיון המכונה בית הבולות. האש ששרפה את הכתבים והתעודות שימרה והקשיחה את הבולות, אותן פיסות טין שנטבעו בחותם. אנחנו רואים כאן את חדר הבולות שבו נמצאו כל אותם חותמות מתקופת בית המקדש הראשון. רואים גם את המדרגות שהובילו אליו.
כאן בעצם בקריית השלטון, בתקופת בית המקדש הראשון, היו מאחסנים את האגרות ששלחו למקומות שונים, שהגיעו ממקומות שונים, שהיו מוכנים לקראת משלוח, האגרות עצמם נשרפו. אבל אז כל איגרת היו מגלגלים אותה, כורכים אותה בכמין חוט ומטביעים בטיט, כדי לוודא שאף אחד לא פתח, מטביעים בטיט את החותם של השולח. והנה למרבה הפלא, כאשר מפענחים את הכיתוב שמופיע על אותם חותמות, אנחנו מגלים שמות מאוד מוכרים לנו מתקופת התנ"ך. נקריא כעת קטע מהתנ"ך, מאותה תקופה סוערת שלקראת חורבן בית ראשון, כשירמיהו הנביא בא ומזהיר את עם ישראל, שאם לא ילכו בדרך השם, ימשיכו בדרכם הרעה, הרי בית המקדש יחרב, יצאו לגלות. אנשי המלוכה, אנשי החצר, כועסים עליו, דורשים להמיתו, השליחו אותו לבור של טיט, היה עצור, ויקרא ירמיהו את ברוך בן נריה. ויכתוב ברוך מפי ירמיהו את כל דברי השם אשר דיבר אליו על מגילת ספר. כלומר, ירמיהו מכתיב לו את הנבואה, וברוך בן נריה כותב. ויצווה ירמיהו את ברוך למור, אני עצור, לא אוכל לבוא בית השם. ובאת אתה וקראת במגילה אשר כתבת מפי את דברי השם באוזני העם בית השם. ויקרא ברוך בספר את דברי ירמיהו בית השם בלשכת גמריהו בן שפן הסופר. כדאי לזכור את השמות כאן, שמות שעבורנו נראים מאוד רחוקים, 2500 שנה, ברוך בן נריה, תלמידו של ירמיהו, ובלשכת גמריהו בן שפן הסופר, שהיה כותב את האגרות של המלך, בחצר העליון, פתח שער בית השם מחדש, באוזני כל העם. והנה למרבה הפלא, כאשר נבדקו הבולות שנמצאו, מתברר שחותם מימי ממלכת יהודה, עם השם לברכיהו בן נריה הסופר, זהו ספר ארכיאולוגיה תנכית חלק ד', מוצאים כאן את החותמת של ברכיהו בן נריה, שלדעת החוקרים זהו ברוך בן נריה, וגם חותמת של גמריהו בן שפן הסופר, דברים בדוקים שנמצאו במקום זה, ועוד חותמות רבות, גם מהצד השני, לא רק מהצד של התומכים בירמיהו, אלא גם במתנגדים. נקרא קטע נוסף מתוך הפסוקים, וישלח המלך צדקיהו את יהוכל בן שלמיה ואת צפניהו בן מעשיה הכהן אל ירמיהו הנביא, וישמע שפתיה בן מתן וגדליהו בן פשחור ויוכל בן שלמיהו ופשחור בן מלכיה את הדברים אשר ירמיהו מדבר אל כל העם. הם טענו שהוא מוריד את המורל של העם, יש לו נבואות זעם. ויאמרו השרים אל המלך, יומתנה את האיש הזה, דורשים להמיתו. ביניהם היה יוכל בן שלמיהו. והנה הארכיאולוג דוקטור יואב פרחי מספר שבזמן שהוא חפר כאן במקום הזה, בין האבנים במרחק של כחצי מטר ממני הבחנתי בחפץ קטן ועגול. הוא לקח את החפץ הזה, ניקה אותו, ומתברר שכתוב שם יהוכל בן שלמיהו, החותמת, תביעת החותם של יהוכל בן שלמיהו, שם שמופיע בתנ"ך באותה תקופה קשה, והנה אנחנו מוצאים כאן את החותמת שלו, ממש בגדר אמת מארץ תצמח. מי יכול לבוא ולפקפק ולערער על הקשר ההיסטורי בין עם ישראל לבין ירושלים, כשרואים את הממצאים המיוחדים האלה. ועבורנו יש כאן גם מוסר השכל גדול, לקחת לעצמנו חשבון נפש על מה חרב בית המקדש, בית ראשון על מה חרב, על עבירות שבין אדם למקום, בית שני על מה חרב, על שנאת חינם, על סכסוכים, על פלגים. וכשנמצאים כאן במקומות האלה, עלינו להציף את הרגש בתוכנו, את ההתבוננות, לתקן את דרכנו גם במצוות שבין אדם למקום, גם במצוות שבין אדם לחברו, להרבות באהבת חינם במקום שנאת חינם, ונזכה במהרה לגאולה שלמה.